קשקוש חוץ מי? שוש! מי שטוב לא משמח, לא שקית ששוש פותח, מי שטוב לא משמח, שוש לוקח! ליוני הייתה תמיד משאלה לאכול סוכריות ללא הגבלה, אבל אצלו בפה חיים ששת והששת החיידקים הנוראים. כל היום בשיניו הם חופרים, מחפשים סוכר וקודחים חורים. היי ששת, בוא לעזור, אני מתחיל לקדוח פה חור. וואו! משלוח סוכריות מתקרב. אוי לא, זה סוכריות מותר. אמא של יוני מרשה לאכול סוכריות מותר בלי הגבלה, בוא נברח. ששת והששת מחפשים פה חדש. אמא מרוצה, יוני נרגש. זולל סוכריות ללא סוכר. סוכריות אליט מותר. אני ילדה של שוקולי, תופסת את הקורס ושמה עוד קרפי. שוקולית של אליט באריזה החדשה, שוקולית של אליט בן רגע נמסה. אני ילדה של שוקולי, שוקולית של אליט באריזה המלבנית החדשה, נמסה מיד בחלב חם או קר. התקבלתי? אליט, מכל השוקויים הכי טעים. מי שטוב לו ושמח, תשמחה. מי שטוב לו ושמח, שאילגה. מי שטוב לו ושמח, תסקית ששוש פותח. מי שטוב לו ושמח, שוש לוקח. הכל קשקוש חוץ מי שוש. מי שטוב לו שישיר בקול גדול, רק את שוש. את השוש שלי אני אוהב לסלול. מי שטוב לו ושמח, תסקית ששוש פותח. מי שטוב לו ושמח, שוש לוקח.